אני נתתי היום בבוקר שיעור לחבר'ה מלוס אנג'לס. חבר'ה, אתה יודע, לוס אנג'לס, ברוך השם, משתבח שם ולעד, בן פורת יוסף, הרבה ירס שומיים, הרבה תורה וירס שומיים. לא, בחורים טובים, אתה יודע, מתחזקים, חוזרים בתשובה. אתם יודעים כמה ניגשו אליי? כמה ניגשו אליי מהם, והם נראים, כולם משתבח שם ולעד, חולצות, 300-400 דולר כל חולצה. באמת, השם חנן אותם. אמפטינס, זה רקנות. הוא אומר לי, למה אני מרגיש רקנות? אני אומר לו, תשובה פשוטה. אין לך כלום, מה יש לך בחיים? אתה עובד להרוויח כסף, לבזבז את הכסף, ועוד פעם עובד להרוויח כסף, לעבוד. אדם בלי הקדוש ברוך הוא, אין לו סיפוק. שאתה רוצה בחורה, מה, למה אתה מתחתן? להביא ילדים, והילדים מה? ישחקו כל היום בגיימבוי וכל הזמן ישחקו וכל... כשאתה עובד את הקדוש ברוך הוא, יש לך סיפוק בחיים שלך. יש לך משמעות בחיים שלך. אתה רוצה להתקרב אליו? אומר לך הקדוש ברוך הוא, פתח לי פתח כחודו של מחט. אתם יודעים כמה אנשים אמרו לי, הרב? אמרתי לו, תגיד לי, אתה שומר שבת נתוק? אומר לי, לא. אבל תדע לך, הרב, אם תבוא לי בחורה שומרת שבת, אני אומר לך, אני אשמור שבת. אומר לו הקדוש ברוך הוא, יש לי הרבה כמוך, נשמה. אתה תתחיל לשמור, אני אביא לך את הבחורה. אתה עשיתי הסכמים. תביא לי את הבחורה, ואני אתחיל לשמור. לא, זה לא עובד ככה, אחים יקרים שלי. זה לא בגלל שהשם לא אוהב אותנו. זה לא בגלל שהקדוש ברוך הוא לא אוהב אותנו ולא רוצה לתת לנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לתת לנו, אבל יש סיבה שבאנו לעולם. הסיבה שבאנו לעולם היא לעבוד. לעבוד זה אומר לנצח את היצר הרע שבתוכנו שאומר לך, תהיה עצלן. תלך לים, אל תלך לבית הכנסת, או תעשן סיגריה ואל תתאפק, או כל מיני דברים כאלה. ואתה אומר לקדוש ברוך הוא, תעשה במקומי את העבודה, והקדוש ברוך הוא אומר, אני לא יכול לעשות את זה. ואתה ישראל מהשם אלוהיך שואל ממך. אומרת התורה הקדושה. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ממך, בן אהוב? מה הוא רוצה ממך, בת יקרה? כי אם להיראה אותו, דבר אחד, להיראה אותו. אתה יודע מה זה נקרא להיראה אותו? להוציא את המידות הרעות. אם בן אדם לא מסתדר עם אשתו, לך תתקן, נשמה, הקדוש ברוך הוא כבר יהיה איתך, ייתן לך את עשייתה דשמיה, כן. אבל תעשה לי צעד, תעשה לי צעד קטן. תראה לי שאתה קם מהכיסא, תראה לי שאתה מוכן לעבוד.